שוב פעם בודפשט. הפעם זה היה כיכר הגדולה, אתם רואים? פה, ליד ה-CNA. פה בשוק קריסמס הייתה אישה שמוכרת ערמונים. קנינו בזמנו, תחפשו את זה בסרטונים הקודמים. אז מתברר שהילדה שלי הכירה לי מקום יפה. תראו איזה עוגות. יא אללה, עכשיו אני הולך לקחת ג'רה של נס קפה. תראו איזה יופי. חשבתי ללכת לג'רבוד. אתם רואים הג'רבוד שם, בסוף, אני לא יודע אם אפשר להראות, שם הג'רבוד. אבל תראו איזה דברים שיש פה. אתם רואים את המקום? קצת לפני מועדון האבן, למי שמכיר את האבן, מועדון בבודפשט. תראו איזה מקום, יא אללה. מרגיש כמו פרידריך הג'ורן. תראו איזה יופי. שיהיה? תראו, הכל קפה ועוגה. אני מקווה שזה לא משמין, כן? תראו, זה מזכיר את ההוא שלום ילדה, נעים מאוד. בואי תסבירי לי בבקשה על העוגות. מה את חושבת? איזו עוגה? כזה? מה זה 69 שקל? זה אחד או? זה טעים. מה זה טעים? זה עוגת מישמישים. מישמישים, וואי. והנה תצלם להם למטה. תצלם אתה רואה להם. את הקרנצ'ני? כן, כתוב טורטה. עכשיו נאכל. טורטה, עכשיו מבינים למה קוראים לזה טורט. רגע, מה הבעיה? מה המזמינה? עכשיו אנחנו נטעם, נמשיך בסרטון הבא.